כשהיא ביקשה ממני שאני אערוך לה את הסרט על, על הרישומים שלה, שהיא קראה להם אלגרה. זה התחיל לפני כמה ימים, היא התקשרה אליי ואמרה לי שהיא עשתה סרטון באורך של דרך 7.25 דקות, והיא רוצה לקצר אותו באופן דרמטי, כי היא צריכה סרטון שיהיה מיועד למוזה ברעננה, כי שם עכשיו עושים כל מיני תצוגות וירטואליות, והיא רוצה להציג את התמונות האלה בתצוגה וירטואלית, והיא רוצה שזה יהיה קצר. קודם כל, ברגע הראשון כשהתקשרה אליי, לא זיהיתי מי זה, מכיוון שהיא לא מופיעה אצלי באנשי הקשר, ואז היא הזכירה לי שהיא זאת שיושבת לידי על השולחן, ושלחה לי את הקישור לסרט שלה. כתבתי לה שאני מאוד אוהב את הדרך שבה היא רושמת, כי היא הזכירה לי מאוד את רות שלוס. יש כמה דמויות שהיא צעירה שממש ראיתי מול עיניי את רות שלוס, והסברתי לה שנתתי לה להבין שאני אוהבת מה שהיא עושה, ושאני רוצה לראות עוד כמה פעמים את הסרטון. היא אמרה לי, בסדר, תסתכל. אחרי שראיתי והבנתי שיש פה באמת ציירת ברמה, החלטתי שאני עושה את זה, עוד לא ידעתי מה אני עושה ואיך אני עושה, אבל היה ברור לי שיש פה חומר מאוד מעניין. וביקשתי ממנה שתשלח לי את כל חומרי הגלם שלה, שזה כמובן הציורים, צילומי הציורים, ואת כל מה שמשמש כרקע לציורים, המוזיקה וצילומי הרקע של הלילה והירח. אז זה כנראה היה קשה מדי בשבילה, כי היא לא כל כך יודעת בדיוק מה, איפה שמה כל הדברים במחשב, אז ביקשתי ממנה שהיא תשלח לי רק את הצילומים. והיא באמת שלחה לי, כמו שאתם רואים, 25 ועוד 17, ואני מזכיר לה שאת הציור הזה, את הצילום הזה היא שכחה, אחד הצילומים הכי מעניינים שראיתי שם, ושלחה לי עוד 14 ועוד ועוד ציורים, ו... כמו שאתם רואים, זה היה, ואחרי יום כבר היה לה בעצם את הטיוטה של אלגרה. למה אני מספר לכם את כל זה? מכיוון שאני, בשונה מהסרט שהיא עשתה קודם, שכאמור היה ארוך מאוד, היו בו הרבה אלמנטים שחזרו על עצמם. לא אותם ציורים, אבל לא הרגשתי שיש איזושהי התפתחות או משהו מעניין בסרט, ומכיוון שקראתי גם את החומרים, את שאר החומרים, לא רק את מה שהיא שלחה לי, אלא גם, לא רק את הסרט שהיא שלחה לי, אלא גם את הטקסטים שהיא שלחה לי, החלטתי למיין את החומר ולסדר אותו בספריות. זה בעצם המסך הראשי של שבו אני צובר את כל הקבצים שהיא נתנה לי. אפשר לראות פה שלקחתי את כל התמונות שהיא שלחה לי, וסידרתי אותם לפי איך שאני הערכתי שיש בהם, החל מאופטימי, דרך בינוני, ללפני המוות, מודעת אבל ועצב. למה סידרתי את זה? מכיוון שכבר ברגע הזה היה ברור לי שיש פה התפתחות, במיוחד אחרי שקראתי את המודעות שלה, וקראתי את המסמך הזה, שבו היא מספרת שהיא בעצם צעירה את זה, תוך כדי זה שהיא יושבת מול אמא שלה, והבנתי שהיה פה תהליך שבו מציירת תוך כדי זה שהיא יושבת בבית החולים יחד עם אמא שלה, ואז אמרתי לעצמי, ניסיתי להיכנס אליה, לדמות שלה, ולנסות להבין מה היא מרגישה כשהיא מציירת את אמא שלה, וברור לגמרי שאם בסוף התהליך, אחרי 3 חודשים, האמא מתה, אז זה צריך לבוא לידי ביטוי בציורים שלה, וזה באמת הסתדר לי מצוין, כשהסתכלתי על כל הספריות ועל כל מה שהכנסתי בפנים, לדוגמה, נסתכל רגע על הציורים או החומר האופטימי שהיא שלחה לי, אז אפשר לראות פה את... הם ציורים שבהם אפשר לראות חיוך קטן בשפתיים של אמא שלה. בכל שאר הציורים הכל די פסימי, בכלל בסך הכל הרושם שלי הוא, ואני לא יודע אם רינה שומעת או תשמע את זה, לפי דעתי רינה היא אישה עצובה. אין לה כמעט שום דבר שמח בציורים שלה, בטח לא בתקופה הזאת שבה היא יושבת מול אמא שלה ומציירת אותה. גם אחרי שנפל לי הסימון שהיא בעצם מציירת פה תהליך שסופו מוות, אז זה ברור שצריך הרבה אומץ כדי לשבת מול אמא ולצייר את הפנים שלה בכל פעם שהן משתנות לפי המצב שלה. ולפי זה סידרתי בסופו של דבר את הסרט שלה, את הקליפ שלה, הלכתי ממש מהאופטימי עד ושוב, זה הערכה שלי,
אין פה, זה לא מה שהיא אמרה לי שזה אופטימי, או שזה היה קודם או זה אחר כך, לא שאלתי אותה, היא גם לא אמרה לי מה לעשות ואיך לעשות, עשיתי את זה לפי הרגש שלי, והלכתי לפי זה. מה עוד יש כאן, בנוסף לכל מה שהיא נתנה לי, יש כאן, מכיוון שאת הסרטים, היה, את הרקע היה לה קשה לשלוח לי, אז הורדתי את זה לבד מהאינטרנט, אני רוצה שתשימו לב, בחרתי את Full Moon, זה לא בדיוק מה שהיא השתמשה, זה דומה, אבל זה, Full Moon זה וידאו HD, Free Stock Footage, Free HD Video, זאת אומרת, יש באינטרנט לא מעט סרטים שאפשר להוריד באופן חופשי, כמו שיש מוזיקה חופשית, יש גם המון דברים שהם, גם קטעי וידאו חופשיים, ולקחתי את זה, ובנוסף, בחרתי את השיר נוקטורנה, של, אני לא זוכר מי זאת, הזמרת ששרה את זה, אבל מאוד התרשמתי מהקול שלה. יכולתי למעשה לבחור, דרך אגב, השיר הזה בחרה בעצם רינה בסרט הראשון, וגם את השיר השני, מכיוון שהסרט שלה ארוך, או הנעימה השנייה, השנייה זה לא שיר, זאת נעימה, היא גם כמסיקרט גרדן, מכיוון שהיא הייתה צריכה מוזיקה לסרט יחסית ארוך, ואצלה המוזיקה היא משמשת כמעין שטיח, זה לא... אין שם ניסיון להתאים את המוזיקה למה שרואים על המסך, אלא זה יותר מוזיקת שטיח. והיא הייתה צריכה הרבה, מכיוון שזה 7 וכמה דקות, אז לכן היא השתמשה ברצף בשני הקטעים האלה. לי הספיק רק הקטע הראשון, היה ברור לי שאורך הסרטון יהיה בערך 3 דקות במקום 7.25 דקות, וזה מאוד התאים לי להחלטה שלי לעשות את זה כמשהו שהוא מתפתח, ולא משהו מקרי. התמונות לא מופיעות, שום דבר לא מופיע שם באופן מקרי. בהמשך גם החלטתי שמכיוון שמדובר פה בגרפיקה, כל הסרט הוא בעצם רישומים וגרפיקה, החלטתי שבסוף, במקום לכתוב מי צייר ומי ערך ומאיפה המוזיקה, החלטתי להשתמש בסמלים, גם אותם אגב הורדתי באופן חופשי מהאינטרנט, וגם זה בחינם. יש קליפ ארטים שהם בחינם, וכדאי שתדעו, אפשר להוריד אותם, ויש שם ים של חומרים מאוד יפים, באמת מי שזוכר, בסוף הסרט השתמשתי בזה, במקום להגיד ערך צביקה שוורץ, שמתי את הסמל של העריכה, וכנ"ל כמובן אצל רינה, וכנ"ל במוזיקה. כאן הסרט של האלגרה, זה הקובץ קורל שיצא לי מהעבודה שלי, ויש פה עוד ציור אחד צבעוני של אמא שלה, שבסופו של דבר החלטתי לא להשתמש בו, כי רציתי לשמור שתהיה אחידות, שיהיה סגנון אחיד בכתבה, והשתמשתי רק ברישומים, חוץ מצילום אחד בשחור לבן שהיה לה של אמא שלה, שאותו הפכתי באמצעות קורל לרישום. אז זהו, ניגש לעריכה, אני מעביר לכם על המסך הזה את מסך העריכה שלי, הוא נמצא בצד השני, אני מקווה שאתם רואים אותו עכשיו, ואני אגדיל אותו. אני התחלתי את העריכה עם המוזיקה. זאת אומרת, מכיוון שהמוזיקה קבעה לי את האורך של הסרט, אז קודם כל הלכתי ללמוד ממש את הביטים של המוזיקה. אם אני אכנס רגע לראות את הקצב של המוזיקה, אפשר לראות שהוא די אחיד לכל האורך, תכף תראו פה למטה, ותראו את המקצבים ואת הגבהים של המוזיקה, אתם תראו שבסך הכל זה קו די ישר, למעט, כמו שאתם רואים, בכמה מקומות שיש שיאים. כאן יש התחלה של שיא, זה הולך מתפתח לכאן, עולה די גבוה, וממשיך ישר ומסתיים כמובן בסיום שקט בסוף. ואמרתי לעצמי, זה מה שאני הולך לתכנן עכשיו, חייב או צריך להיות מותאם למוזיקה כאן למטה. למעלה, הכנסתי את הרקע, אצלי בסטריפ הראשון מופיע לא המוזיקה, אלא הרקע. את הרקע, כמו שראיתם קודם, בחרתי מתוך האינטרנט, וגם הרקע הזה, אגב, הוא הקטע שבחרתי להוריד מיוטיוב, זה שהוא כמובן בחינם ומותר להשתמש בו, יש בו הרבה מאוד אלמנטים של לילה, ירח, כוכבים, וכל מיני אלמנטים של נניח הירח מאחורי עצים, וכל מיני דברים, אני בחרתי מתוך זה שני קטעים, למעשה את הקטע הזה, שבו רואים את הירח במצב הזה, הוא משתנה מדי פעם, אתם רואים, והופך להיות עצים,
בעוד קטע אחד שזה בעצם הירח כשהוא קטן וזז, כמו שאתם רואים כאן, ובסוף עשיתי מניפולציה על השני, ובאמצעות הגברת החשיפה של האור לקטע הזה, קיבלתי אותו יותר בהיר ומתחלף מהר מאוד ללילה. אז אני חוזר, התחלתי במוזיקה וברקע, לפני שהנחתי בכלל את התמונה הראשונה. פונטים. אני נורא אוהב פונטים באנגלית, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. הפונטים באנגלית אין כמעט חוסר התאמה בין הטקסט לבין המספרים. בעברית, לצערי, הפונטים מפותחים מאוד בהיבט של הטקסטואלי, אבל כשאתה מנסה לשים פונט בטקסט ליד אותו פונט עם מספר, עם ספרות, אז הפונט אף פעם לא בגודל של האותיות. הוא תמיד נראה חריג, או שהוא בולט יותר, או שהוא בדרך כלל בולט יותר וצריך להקטין אותו. אבל גם בלי קשר, אני מאוד מאוד אוהב את הפונטים באנגלית, לצערי בעברית, פשוט אין מספיק פונטים מעניינים, ולכן ברגע שראיתי שרינה בעצמה משתמשת בסרט שלה באלגרה באנגלית, אז קפצתי על המציאה והמשכתי בראש שלה. בואו רגע נתחיל, נריץ רגע רק את הפתיחה, את המוזיקה של הפתיחה, כדי שתבינו מה בעצם המסך הפתיחה שהצופה מקבל ממש בשנייה הראשונה. טוב, המעבר מיד לתאריכים, תאריך הלידה ותאריך המוות, מרמז ישר שהולך להיות פה תהליך. ברור שמדברים פה עכשיו על משהו שקורה, כנראה, זה לא בהכרח, אבל ברור לגמרי שאני רומז פה על תקופה. אני הולך לספר על חיים של מישהו, לאו דווקא כמובן מ-1908, אבל זה מרמז כבר על איזשהו תהליך, ולא סתם תמונות שהולכות לרוץ אחת ליד השנייה. בחרתי בציור הזה שהוא אצלי ממוקם כאופטימי, ושוב, אצל רינה זה אופטימי יחסי. האופטימיות שלה היא מאוד מאוד עדינה, ובחרתי ברישום הזה ובפילטר שעושה את העבודה הזאת כפתיחה, כמה שמאוד מאוד אהבתי את הקשר שנוצר בין התמונה לבין הרקע. אם תסתכלו טוב טוב, זה נראה כאילו שהרקע והציור די משולבים אחד בשני. תסתכלו על זה רגע טוב. זה כבר התמונה השנייה, אם אתם מצליחים לראות פה בקטן, זה בעצם צילום, זה לא רישום, זה צילום של אימא שלה, שנמצא אצלי שוב בספרייה של החומרים האופטימיים, ופה בחרתי בזה ובצורה הזאת, מכיוון שהתוכנה, הפילטר, שתכף נראה לכם אותו, במקרה של רישום, הפילטר מצייר קו, במקרה של תמונה הוא מצייר גם קו וגם דברים נוספים, שימו לב. מצייר גם את מה שמסביב לקו. הפילטר עצמו נמצא, שימו לב, נמצא בפילטרים. אלה הפילטרים שאני משתמש בהם הכי הרבה, כמו שאתם רואים, הם נמצאים אצלי ב-My Favorites. כמובן פן אנד זום, מונכרום, אני הופך המון צילומים שחור לבן, צילומים בצבע לשחור לבן, בפליפ כמובן משתמש המון. סופט פוקוס משמש אותי הרבה מאוד כאשר אני מקבל צילומים של אייפון, שהם תופסים רק שליש מהמסך, ואני צריך להראות מסך שלם, ולכן אני משתמש בזה, אני פשוט שם שכבה על שכבה, את השכבה הראשונה אני מותח על כל המסך, ומיד מעביר אליה סופט פוקוס, כדי לטשטש אותה, ואת התמונה השנייה, זאת שצולמה, זאת האמיתית, אני שם עליה. עכשיו, התמונה ברקע, ואני השתמשתי בזה גם פה, התמונה שנמצאת ברקע, זאת שמתחתי אותה על כל המסך, מקבלת את הגוונים ואת הצורות הכלליות של התמונה האמיתית שנמצאת בחזית. והנה לכם פה את הפילטר שהשתמשתי כעת, הוא לא נמצא אצלי בפייבוריטס, אבל קבעתי אותו עכשיו לפייבוריטס, כמעט שהשתמשתי בו כמה פעמים, ורציתי שיהיה לי נגיש מיד. אבל כולם נמצאים בעצם כאן, all, ואם תחפשו אותו, קל מאוד למצוא אותו, נקרא AutoSketch, A-U-T-O-Sketch, והוא נמצא באיזשהו מקום למטה דווקא.
אז תחפשו אצלכם Auto Sketch. זה בעצם הפילטר שעושה את העבודה הזאת. הפילטר הזה יש לו גם מצב של עידון. המצב האוטומטי שלו מאוד יפה, אבל פה למשל, בצילום הראשון, פה אני השתמשתי בנוסף, פתחתי את הפילטר בהגדרות שלו כאן, אתם רואים באוטו סקאץ', נכנסתי לקסטומייז, ובקסטומייז ישנה אפשרות לעשות כמה דברים. הדבר הכי חשוב זה שאפשר לבחור את הפנסל, זאת אומרת, האם העיפרון יהיה עבה או דק, את עובי העיפרון, ופה בחרתי את ה, כמו שאתם רואים, די דק, יכולתי להפוך את זה ממש לפחם, אם הייתי בוחר עיפרון יותר עבה, זה יהפך אותו לרישום בפחם, אפשר לבחור את הצבע של, של הציור שייצא, לאו דווקא בשחור לבן, ואפשר לבחור פה, לעדן את התוצאה עם ארבעת הפרמטרים האלה, אני קצת שיחקתי עם זה ברישום הראשון, מכיוון שמאוד רציתי שהציור, שהראשון יהיה מעודן. אז זה בעצם עשה את העבודה המעניינת הזאת, אבל זה לא מספיק. בנוסף לזה, תשימו לב שיש גם שקיפות מסוימת לתמונה הזאת או לרישום הזה, ופה השתמשתי בכלי נוסף שאני חוזר ומשתמש בו די הרבה, במאסק אנד כרומקי. כשאתה מפעיל את זה, אני מאוד מאוד אוהב את מצב מאסק פריים, זאת אומרת, אני לא מפעיל ממש כרומקי כמו שאתם רגילים, אלא מפעיל כרומקי חלקי, ואני בוחר מבין כל המסכים שיש פה את המסך הזה. הייחודיות של המסך הזה זה שבאמצע הוא מלא, זאת אומרת, הוא מראה בדיוק את מה שיש מאחוריו, אבל הוא הולך ומתשטש לקצוות, למעלה ולמטה. וזה מה שיוצר, כמו שאתם רואים כאן, גם מטושטש קצת, גם שקוף קצת, וגם יותר חזק פה למעלה, יותר חזק פה למטה זה כמעט שחור, וזה יתאים לי מאוד לרקע, כי ברקע יש פה נקודת אור גדולה. אתם רואים את זה? תעשו לי עם הראש לפחות, אתם מבינים על מה אני מדבר. זאת אומרת, צריך בכל תמונה, זה לא משהו אוטומטי שאתה שם והולך הלאה. אתה צריך לבחון מה הדבר הכי מתאים, גם איפה המיקום הכי טוב לשים את התמונה הזאת, האם לשים אותה כאן, או לשים אותה כאן, כל זה אני קובע מראש. כמו, כמו שאני מרגיש כשיש לי גם את הרקע וגם את התמונה, וגם את ההתפתחות של התמונה. כנ"ל גם בתמונה השנייה, שזה ממש צילום, אתם יכולים לראות, מאוד מאוד היה חשוב לי, פה למשל, הקו שהתוכנה יצרה לי מסביב לדמות, תסתכלו רגע טוב ותראו שכאן הרי, כמו שאמרתי לכם קודם, מצייר את התוכנה, הפילטר מצייר לא רק קווים, אלא גם כתמים מסביב. והכתמים האלה, מה זה התאימו לי לעצים, אתם רואים כאן? זה נראה כאילו העץ נכנס לה לפה לציור שלה. זה לא קשה לעשות, להשתמש בפילטר הזה סתם, זאת אומרת, לשים אותו וללכת לישון. כדאי לשחק ולהתאים ולנסות להתאים את המיקום של התמונה ואת כל מה שרואים גם לרקע, שהרקע והתמונה ישתלבו אחד בשני. אני עובר עכשיו לתמונה השלישית, ופה אני רוצה שתשימו לב לכמה דברים. קודם כל, לפונט, לפונט שבחרתי ולמיקום שלו ולזה שהוא לא ניצב והוא באלכסון, והוא שונה לגמרי מהפונט שהיה קודם. או לא רק שהוא בעברית, אלא הוא גם פונט, שבעיניי הוא יותר פונט מכונה כזה, הוא לא פונט כמו דוד נניח או אריאל, הוא פונט בעיניי יותר של, לא יודע איך להגדיר את זה, נראה לי פונט יותר קשיח, כי הוא צריך להביע שזה באמת משהו שהיא אמרה או כתבה את זה באיזה מקום. ומאיפה יש לי את הטקסט הזה? את הטקסט הזה לקחתי מהתמונה ששמתי, שראיתם אותה קודם בספריות, שאותה אחת מהתמונות שם היא מסבירה בעצם, כותבת מעין הספד לאימא שלה ועל הציורים וכו', והיא גם מספרת שם במשפט הזה, וממנו אתם יכולים להבין למה הסרט הזה הולך להיות עכשיו משהו מתפתח. היא כותבת שאי אפשר היה לדבר הרבה מפאת מצבה, ישבתי לידה עם ניירות מכל הבעל היד ודיברתי בציור. יכולתי כמובן לשים את הטקסט הזה באופן אופקי, ישר כמו שמקובל לשים טקסטים כאלה, אבל מאוד התלהבתי מהצילום הזה ומהאלכסון הלבן שנמצא למטה, והחלטתי להשלים אותו גרפית. ושימו לב, תפסתי את הפינה והתחברתי באלכסון,
ובכלל, הצילום הזה של רינה בעיניי משקף הרבה מאוד על האופי שלה, הוא ממש מדבר, הוא מאוד מתאים לי כאן, שהיא להיות בדיוק בנקודה הזאת, הוא גם מאוד מאוד מתאים לה, תראו, היא לא מסתכלת למצלמה, רואים בקושי עין אחת, רואים איזשהו דף, רואים ברקע כל מיני דברים, וזה בהחלט מתאים, הטקסט משלים את התמונה, והתמונה משלימה את הטקסט בעיניי באופן מאוד מאוד מיוחד. לכן בחרתי את זה, גם הזמן שהטקסט עומד על המסך, וגם התמונה הם כמובן מותאמים לזמן שהצופה צריך כדי לקרוא את זה. החלטתי לצאת בפייד, אני לא אוהב כל כך להשתמש בפייד אאוט, פייד אין וכל הדברים האלה, אני מעדיף לחתוך, אבל פה בגלל האופי והסגנון והמעבר לקווים, היה נראה לי שזה ממש בול שזה יהיה, ולכן השתמשתי בפייד או בקרוס פייד. גם פה כדאי שתדעו, לפחות בקורל 19 שבו אני משתמש, ואני לא זוכר, אני חושב שגם, לא, ב-10 זה לא היה. כשאתה עושה, משתמש בווידאו, פן אנד זום, אתה יכול לקבוע כמה נקודות זוזה באותה תמונה. למה אני מתכוון? אתה יכול להתחיל, בואו נסתכלו על זה עוד פעם, ותראו שיש פה שינוי של הפן אנד זום באמצע התנועה. יש, אני מתקרב עכשיו לפנים שלה, וזז הצידה, ומראה את השם שלה. ברור לגמרי למה חשוב לי להראות את השם שלה, כי אני רוצה מהתחלת הסרט שידעו, שהציירת זאת רינה בטיטו פיאדה. ולכן, גם זה תקחו בחשבון, יש את האופציה הזאת בפן אנד זום, אני אנסה להראות לכם את זה, המסך הזה, זה בעצם המסך של הפן אנד זום של 2019. ופה, כמו שאתם רואים, יש מצבים של סטטי ואנימייטד. כשאתם משתמשים באנימייטד, אתם יכולים בעצם בכל נקודת זמן שבה התמונה מופיעה למסך, לשנות את הפעולה שהזום יעשה. אני יכול לעשות יותר מפעולה אחת, אני יכול לעשות פעולה בנקודה הזאת, אני יכול לעשות עוד פעולה בנקודה הזאת, וכמו שאתם רואים פה, בחרתי בארבע נקודות, חילקתי את התמונה לארבע מקומות, שתיים זהות, מכאן עד כאן הפעולה היא די דומה, יש התקרבות, בפעולה הזאת אני מתקרב ממש עד לשם שלה, ואני מעמיד את זה עד שזה מגיע לסוף. יכולתי באותה מידה לעשות התקרבות, התרחקות, זוזה, כל מה שאני בוחרת, כל זה נמצא בתוכנה כאן, בעיניי זה יפה מאוד, גם התנועה פה של ה... לקבוע נניח בכל נקודה מה היא תעשה, היא פשוטה מאוד, נניח אם אני רוצה להוסיף פה נקודה נוספת, אני לוחץ על הפלוס, נניח שפה אני רוצה שיקרה שהתמונה תזוז, אז יש לי אפשרות להזיז את זה ורטיקלי, הוריזנטלי, רוטיישן, לסובב את זה, וגם כמובן לעשות זום, וזה כלי פנטסטי שבשנייה אחת אתה עושה זום, אתה מזיז את המסך, אז זה קובע לך את המיקום של הזום, וכל זה נעשה במיידי. המסך הזה הוא מסך שכדאי ללמוד אותו למי שיש כמובן את הגרסה הזאת, וזה כלי פנטסטי, באמת אתה יכול על תמונה אחת לעשות לא מעט פעולות של פן אנד זום. כמו שראיתם, פה ניצלתי לגמרי את הרקע, מאוד ניצלתי, בחרתי כל תמונה מאיפה היא תיכנס ועד איפה היא תגיע, ויצא לי אפקט מאוד מעניין, שבו ממש הירח הזה, ברגע שהתמונה, הירח הוא די קבוע, הוא כמעט לא זז, אבל כשהתמונה באה אליו, היא חצי שקופה, בשיטה שהראיתי לכם קודם, בשיטת כרומקי, אז זה נראה כאילו זה מאיר חלק מהפנים שלה, ומדגיש חלקים בפנים, ולי היה
פנים הן תמיד יותר מעניינות בכל ציור, בעצם עיניים ופנים זה העיקר בציור, ולכן די דאגתי שכל הציורים האופטימיים יהיו על הפנים שלה. זה מתחיל בזה שבעצם על המסך יש רק את הרקע, יש כמה שניות שאין בכלל ציור שלה וזה לא מקרי. בשלב הזה רציתי לעשות פסק זמן ולעבור מהאופטימי לתמונות הבאות, לתת לצופה קצת אוויר, ובמיוחד שהמוזיקה בקטע הזה היא ממש נפלאה וזה מאוד איטים לי, אבל לא יותר מדי זמן, אני מיד מכניס אתכם לתמונה חדשה, שהיא בעצם תמונה זוגית של רינה ואימא שלה, תשימו לב. זה כבר משהו אחר לגמרי ממה שראינו על השאר. אחת הסיבות שמשתמשים ברקע בסוג כזה של קליפים, הוא מסיבה מאוד פרגמטית, מאוד פשוטה. בדרך כלל, הציורים שאתה מקבל הם ברזולוציה די נמוכה, ומצולמים בכל מיני גדלים. זאת אומרת, כשרינה ישבה מול אמא שלה, כמו שהיא כתבה בטקסט שלה בהתחלה, היא ציירה איזה נייר שנפל לה מתחת ליד, לפעמים זה היה פנקס, לפעמים זה היה דף יותר גדול, לפעמים זה היה בלוק, ובעצם אתה מקבל תמונות בגדלים שונים, ואתה לא יכול למתוח אותם, אתה לא יכול להשוות את הגודל שלהם בלי סוף, כי ברגע שתמתח אותם אתה מתחיל לפקסל אותם, ולכן בעצם אתה נשאר עם תמונות די קטנות. תסתכלו טוב על השטח המסך שהתמונה הזאת תופסת בסך הכל בפריים, ותראו למה צריך שפה יקרה עוד משהו מעניין, כדי שכל המסך ייראה טוב. ולכן, הרי יכולתי למתוח את זה, זה לא בעיה, אבל פחדתי לאבד את החדות של הציורים, וגם לשמור על איזשהו גודל סביר, אחיד, למרות שהן מתהפכות גם, תסתכלו טוב. התאריך הזה מבטא בעצם את התאריכים הקריטיים של המחלה של אמא שלה. את התאריכים כמובן הוצאתי הכל מהמסמך הזה שהיא שלחה לי. בקיצור, מה שאני מתכוון להגיד, שאתם מקבלים חומרים, תקראו טוב את מה שאתם מקבלים, בחומרים האלה תמיד יכול להסתתר משהו מעניין, ופה בעצם מתחילים הקטעים היותר חמים, היותר עצובים, היותר... יותר קשים של רינה. תחשבו על רינה כל הזמן, היא יושבת עכשיו מול אמא שלה ומציירת אותה, כשאמא שלה הולכת ונעשית חולה יותר ויותר. יש פה שני אלמנטים שכדאי שבטח שמתם לב, וזה מאוד בולט, זה התאריכים שהם מתחלפים, כמובן מותאמים לביפים של המוזיקה, והתפקיד של התאריכים האלה להראות שבעצם הנה התהליך הולך ומתקדם, כל יום היא מציירת, לפעמים היא מציירת כמה ציורים ביום, וההתחלפות של התאריכים, לפעמים זה יום אחרי יום,
באים בעצם לעזור לבטא את ההתפתחות הזאת ואת ההתקדמות, וכמובן הדגש נורא חשוב להתאים את זה למוזיקה, וזה גם עוזר, הרי הבן אדם לא יכול להסתכל גם על התאריך וגם על התמונה, אלא הוא צריך לרוץ מדי פעם מזה לזה ומזה לזה, אבל סך הכל החוויה בקטע הזה, אני אחזור עליו, מכאן עד סוף הקטע הזה, החוויה היא של תנועה בזמן. פה בעצם מתחיל השיא, גם בטח שמתם לב בהתחלה, פה גם נמצא השיא במוזיקה, וכמובן השיא גם במצב הבריאותי של הגרוע של אמא שלה, ופה בחרתי לשים את כל התמונות שהן בעצם התמונות האחרונות, על פי הערכתי, ואני מניח שלא טעיתי פה, כי ברור שהנשימו אותה לקראת הסוף, גם אני רוצה שתשימו לב, אני לא רוצה להפסיק את זה באמצע, את הרצף, אני רוצה שתשימו לב שהתמונות הולכות ונהיות קשות יותר ויותר. זה לא במקרה ששמתי אותן בסדר הזה, אלא עם כל תמונה, תיכנסו שוב לראש של רינה, היא מציירת את אמא שלה שהפנים שלה משתנות. תסתכלו על הפנים של הדמות ותראו איך שהן הופכות, הולכות ומתאבטות, הולכות ונעשות פנים קשות מאוד, כמעט מטושטשות, כמעט עד למוות. במוות עשיתי משהו, הפכתי את המצב, אבל בואו תסתכלו על זה עכשיו, אחרי ששמעתם מה אני אומר, תסתכלו טוב טוב על התמונות. בעצם המוות נמצא לכאורה כאן, בתמונה הזאת, בעיניי הציור הזה הוא מדהים, זה נראה כאילו היא מציירת כבר את המסגרת של מסגרת המוות של אמא שלה, תמונה נוראית, כמעט לא רואים פנים, הכל שם איזה מין בליל של קווים קשים מאוד, וכאילו התחילה לצייר בחטא הזה את המוות, ויכולתי באופן תיאורטי לסיים כאן, אבל לא, אני בחרתי לסיים את זה עם התמונה הזאת, ואני בטח תבינו מיד מדוע. קודם כל, בעיניי התמונה הזאת היא לא פחות מוות מהתמונה הקודמת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל רוב האנשים כשהם מתים, הם מתים עם עיניים פקוחות. אומרים, עצם את עיניו, אבל בבית הלוויות, אנשי הטהרה מכבים את הבן אדם, סוגרים לו את העיניים ומניחים לו אפר על העיניים, וזה לא במקרה. אנחנו עוד מעט נראה את הסרט במלואו, ותסתכלו אותו, ולכן גם נתתי לזה, לתמונה, לעמוד הרבה זמן יחסית על המסך. בעצם היא כאילו אחרי המוות שוכבת רגועה, עיניה פקוחות, וזה בעיניי מוות לא פחות ואולי אפילו יותר מהמוות של התמונה הקודמת. בואו רגע נתחיל את זה שוב רק מכאן. עכשיו תסתכלו על זה בעיניים האלה.
לפני שנראה את כל הסרט במצב ערוך, במצב גמור, אני אשמח לענות על שאלות או הערות למי שיש עכשיו. אוקיי, אני כתבתי גם, איך חיפשת את הרקע של הרקע בתור קליפ, או כתבת נייט קליפ, או... הנה, תכתבי בגוגל מונלייט, יש מלא כאלה. לא, וידאו או קליפ? ביוטיוב זה תמיד וידאו. אני חושב שמילים סביב המונלייט, מונלייט יביאו לך הרבה סרטונים כאלה. לא, זה אני מבינה. אבל מה שחשוב, תביני, מה שחשוב זה למצוא כאלה שהם חופשיים, ולא להסתבך עם זכויות יוצרים. אוקיי. ויש כאלה, רק לחפש. צביקה, רציתי להגיד. כן, מיכל. שמתי לב שבחלק מהזמן שעזבת את המצב האופטימי, אתה בעצם אטמת את התמונות שהצעירה. הן כבר לא חצי שקופות. כן, רציתי שיראו, להדגיש יותר, לפעמים האפקטים שאתה מריץ על תמונה רק יכולים לפגוע בהם. בשלב הזה שאנחנו, שהקליפ הולך ונהיה יותר רציני ורציני וקשה, רציתי להראות ממש את הציור האמיתי של אל תשכחו, שאני בעצם עושה קליפ אומנותי בשביל מישהו. אני אמנם עושה את זה מהזווית שלי, איך שאני תופס אותו, אבל בסך הכל זה צריכה להיות תמונה שמופיעה במוזה, קליפ שמופיעה במוזה, ששם מי שצופה בסרט הם אמנים. אותם פחות מעניין האפקטים, אותם יותר מעניין הציור עצמו, איך היא ביצעה, איך היא צעירה, איך היא רושמת, איך היא בקו, בחצי קו קטן הופכת פה מפה צוחק לפה בוכה. זה מה שמעניין את האמנים. ולכן מי השלב הזה, אחרי הפתיחה, זה באמת כל, כמעט כל התמונות הם בלי אפקטים. נכון. אוקיי. זהו, יש לך שם כמה ציורים שאתה מעלה על זה את הירח, ואי אפשר לראות את הציור, לדעתי זה פוגע בציור. המטרה היא לראות את הציורים של רינה, ולא את האפקטים של הירח עולה על הפנים. והיא אמרה לי גם שזה מאוד הפריע לה. אז כן, דיברנו על זה. שעשה הוא מדהים. גם הסוף שלו, שהיא... היא בעצם ציינה שם יצירת ציור של כנפיים, וכתבה שם ברוכה הבאה, וזה היה כאילו אחרי שהאימא מתה, היא עולה לשמיים. וזה אצלה בסרט, זה הקטע האחרון, והוא מאוד מרגש. כן, אני ראיתי זה ובחרתי להתעלם ממנו, אבל אני רוצה לענות לך קודם על השאלה הראשונה. מה שאמר זה, מה זה סופר נכון. באמת, אם יראו את זה ציירים ואמנים, אז הם יעדיפו שכל הציורים יהיו נטו בדיוק כמו שרינה ציירה אותם בלי שום אפקטים. אבל אני גם עושה חשבון, אני גם רוצה שאת הסרט הזה יראו אנשים שהם לא אמנים. אני רוצה לתפוס את הציירים, אני רוצה לתפוס את האנשים שמתרשמים כן מאפקטים, כדי שהם יראו גם את השאר. זה באמת, זה שאלה של איך אתה מסתכל על זה, איך אתה מעריך את זה. אני רואה בסרט, אם אני יכול לשלב גם את זה וגם את זה, אז אני מעדיף לעשות את זה, כי אני רוצה שיראו את זה אנשים. ואנשים מתרשמים מאוד לפחות מהפתיחה. הפתיחה בכל קליפ, זה בטח את יודעת, חני, מאוד מאוד חשוב. אם תפסת את הצופה שלך בחמש שניות הראשונות, יש סיכוי שימשיך ויראה עוד קצת ועוד קצת עד הסוף. אם לא תפסת אותו בהתחלה, אז איבדת אותו. ולכן עשיתי את זה. לא, זה יוסי. יוסי. רציתי להגיד שאלף, אני מתפעל מאוד מההסבר שלך ומעריכה שעשית עבודה יפהפייה. אבל מה שקרה לי, אני מאוד התרשמתי, אבל ישבתי עם אשתי והראיתי לה את זה, ולמעט הקטע שבו רינה כתבה שהיא ישבה וצעירה, זה לא היה ברור לה. כלומר, אם אני לא הייתי מסביר לה מה קורה, אז היא לא הייתה מבינה מה קורה בסרט. אז יש שם קטע קצר באמת שרינה אומרת, ישבתי וציירתי, אבל משהו היה חסר למי שליימן ולא מכיר את הדברים בכלל. אני אענה לך, יוסי. אני חושב שלא צריך לשים על המסך את הכל. צריך לתת לאינטליגנציה של הצופה, גם לעשות חלק מהעבודה. אתה צריך לתת לו רמזים, אתה צריך לתת לו כלים כדי להבין, ולא להגיד הכל. אם אתה אומר את הכל בהתחלה, אתה לפי דעתי מאבד אותו בהתחלה. ודבר נוסף, אני חושב שאת הקליפ הזה צריך לראות יותר מפעם אחת.
צריך לראות אותו כמה פעמים, ואם השארתי את הטקסט הזה על המסך כל כך הרבה זמן, יחסית, כן, הכל יחסים, כדי שיקראו ויראו שמדובר פה בעצם, יכול להיות שהיא פשוט יעצמה את העיניים, או לא ייחסה מספיק תשומת לב לטקסט הזה בהתחלה, כי זה לגמרי ברור מה הולך לקרות פה. היא אומרת, אני יושבת, ואין לי אמצעים אחרי. כתוב, זה כתוב. אני לא יכולה לדבר, ואני מציירת. מה יותר ברור מזה? מה צריך לכתוב את זה באותיות קידוש לבנה, או לשים את זה יותר זמן? זה די ברור, ולפי דעתי, שוב, כמו שאמרתי קודם, סרט לא צריך לגלות הכל, הוא צריך לתת לצופן להיכנס לזה, ולעשות לזה תרגום אישי, מה הוא מרגיש עם הסרט. Okay. לגבי האוטוסקייץ', אתה יכול לתת הוראה מאיזה נקודה שהוא יתחיל לצייר את הציור? לא, אני לא מכיר את האפשרות, זה חייב לחול על הכל. אם אתה רוצה לחלק את זה, שזה יחול רק על חלק, אז זה פשוט לחתוך את התמונה לשתי קטעים, קטע אחד לא לעשות איתו כלום, ובקטע השני לעשות את ההתפתחות. אגב, האורך, המהירות של ההתפתחות של הציור, היא כאורך הציור, כאורך הזמן שהציור נמצא על המסך. אם אתה רוצה להעיט את זה, אתה צריך להעריך את התמונה, לתת לה יותר זמן להיות על המסך, למתוח אותה יותר זמן. אם אתה רוצה שהתנועה תהיה מהירה, אתה כמובן מקטין את הזמן. אבל אם אתה רוצה שבחלק מהזמן זה יעבוד ובחלק לא, דרך אגב עשיתי את זה בסוף, בתמונה האחרונה, מה שאני קורא שהאמא כבר מתה, אז בחצי הראשון התמונה מתפתחת, ואז היא נעצרת, יוצאת מפייד, דרך קרוס פייד, לתמונה כמו שהיא, בלי תזוזה, בלי אפקטים, בלי שום דבר, וזה מה ש... זה גם מתאים למצב רוח, שאתה עכשיו נמצא מול אדם שמת, נגמר הכל, הסבל מאחוריו, והפנים רגועות, העיניים פקוחות, ואתה מסתכל עליו הרבה זמן, זה נראה לי מתאים גם לאפקט. העניין הוא שאתה מסביר, אבל אנשים שלא שומעים הסבר לא מבינים. אז אם אתה צריך להסביר, אז משהו פה לא בסדר. אז בשביל מה את יושבת פה? הרי אנחנו באים לפה כדי שאני אסביר לך מה אני הרגשתי. זה לא אומר שמה שאני הרגשתי זה מה שאת תרגישי. בסרט כזה או בקליפ כזה, חני, כל אחד לוקח את הדברים שלו. זה בדיוק מסוג הקליפים שכל אחד מרגיש אחרת, ולפי התגובות שקיבלתי עד היום, זה בדיוק מה שקרה. יכול, דרך אגב, אם תראי את זה עוד פעם ועוד פעם, יהיו לך תובנות נוספות. ולכן אני לא מתיימר להסביר הכל ולעשות בדיוק... אני מראה את זה כמו שאני הרגשתי, ואני יודע שאנשים אחרים ירגישו דברים אחרים. אז אתה עושה סרט בשבילך או בשביל רינה או בשביל אנשים אחרים? בשביל אנשים, ברור שבשביל אנשים אחרים. מה? חני, אני לא יודע מה המטרה של השאלות שלך, אבל אני חושב שהסברתי את עצמי. אמרתי לך שלפי דעתי... כל אחד יכול לקחת מהסרט הזה את התחושות שלו, האומן ייקח את זה יותר חזק לכיוון הזה, האנשים הרגילים שרואים עם אומנות פעם ראשונה יקחו את זה להיבט האחר, ובתחושות ובעובדה שזה מסודר בתהליך משולב עם המוזיקה, אני חושב שזה בסך הכל עושה מעטפת טובה. גם בתערוכת ציור זה אותו דבר, אתה רואה, אתה לא מקבל הסבר, ואתה מרגיש, כל אחד מרגיש מה שהוא מרגיש. נכון. ולפעמים מה שאתה חשבת שראית, בכלל האמן התכוון למשהו אחר. נכון, ולפעמים אתה יודע יותר על העניין בנושא הזה, ואתה מבין אחרת, ואחד שלא יודע, ואתה מספר לו, אומר, וואלה, לא ראיתי, אז תמיד זה שונה. נכון, אבל זה הסרט של רינה, לא הסרט של צביקה. צביקה, אתה רוצה להראות את הסרט בגדול לה, שאני אראה אותו. יש לי אותו על המסך, אז אני אראה אותו. אראה אותו. Thank you.
שלום.